תגידו, הקדוש ברוך הוא מדבר ערבית? את 10 הדיברות הוא פותח במשפט אנוכי השם אלוקיך. אנוכי זה לא עברית, אלא מצרית. זה כמו לומר היום, אנא אל רבו אללק. מדוע הוא לא אומר בעברית, אני השם אלוקיך? מבין כל 10 הדיברות, רק את השתי הראשונות שמענו מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. מיד אחרי שהוא אמר את שתי הדיברות הראשונות, פרחה נשמתם של ישראל. והקדוש ברוך הוא החיה אותם בטל של תחייה, שהוא עתיד להחיות בו את המתים בביאת המשיח. לכן הם אמרו אז למשה, דבר אתה עמנו ונשמעה, ואל ידבר עמנו אלוקים פן נמות. אז מה ההיגיון שבפעם היחידה שבני האדם שמעו את קולו של אלוקים בכבודו ובעצמו מדבר אליהם ישירות, הוא לא פותח בלשון הקודש, או לפחות ביידיש, אלא דווקא במצרית. אם מישהו חושב שהתורה שייכת לחוג מסוים, או למגזר מסוים, הפסוק הזה מלמד אותנו שהקדוש ברוך הוא מדבר דרך התורה לכל יהודי. לא משנה עד כמה הוא דתי או מה מצבו הרוחני. אלוקים פותח דווקא בלשון מצרית, כדי שגם אם יש בקהל יהודי שההוויה שלו עדיין מצרית, למרות שעברו 49 יום מיציאת מצרים והוא עדיין בתודעה המצרית, זאת השפה שלו. הקדוש ברוך הוא מדבר גם אליו, שגם הוא יבין. אנא אל רבו אללק. אני השם אלוקיך. המילה הזו היא הראשונה שבה אלוקים פותח את שיחתו עם בני ישראל, כי המסר הזה הוא הכי חשוב מבחינתו, הוא מסר לדורי דורות. התורה הקדושה שייכת לכל יהודי ויהודי, לכל אחד ואחת מאיתנו. עלינו להכיר את התורה, ללמוד בה ולהתעמק בסודותיה.